עמית, ואני הולכת להעלות לנו כאן 10 תרגולים פעם בשבוע, תרגול של 20 דקות שמתאים בדיוק לזמן הזה בבוקר שאתם רוצים ככה לתרגל, לפתוח, וגם באמצע היום זה יכול להיות מעולה. אז אנחנו נתחיל ישיבה מזרחית, ואם לא נוח לכם לשבת בישיבה מזרחית, הברכיים שלכם נמצאות כאן, אז אני ממליצה להביא איזושהי כרית, הגבעה, קובייה אם יש לכם בבית, ובעצם לשבת על ההגבעה. אז נתחיל קודם כל בפרק הראשון מלהבין בכלל איך אנחנו נרצה לנשום תוך כדי התרגול. אז קודם כל אני אגיד שהנשימות הן דרך האף, פנימה והחוצה. אם אנחנו מצוננות, אם אנחנו מקוררים, אז כמובן שאנחנו ננשום בנשימה שהכי נוחה לנו, אבל אם יש אפשרות לנשום דרך האף, נעדיף תמיד לנשום דרך האף. אז תחילה אנחנו ניקח שאיפה עמוקה פנימה, ונוציא אוויר דרך הפה. שאיפה עמוקה, נשיפה ארוכה. אפשר להניח כף יד אחת על אזור מרכז החזה ואת כף היד השנייה על אזור הבטן התחתונה. אפילו לעצום את העיניים. כן, ורק לשים לב לתנועה הפנימית של הנשימה בגוף. כשהאוויר נכנס פנימה אל הבטן, צלעות, החזה, שאיפה להוציא אוויר, התרוקנות. וגם אם יש כל מיני רעשים בבית, רעשים מחוץ לחלון, רעשים בפנים, כן? קמנו היום עם איזשהו שקט מסוים, זה ממש בסדר. אנחנו נניח את הידיים, נסב את תשומת הלב לנשימה, מתוך מקום של מודעות. ניקח שאיפה עמוקה, נביא את כף יד ימין אלינו אל מול הפה. נוציא אוויר כאילו היד היא חלון. ונרצה לעשות עדים על החלון. שאיפה עמוקה פנימה דרך האף, נוציא אוויר החוצה כאילו הכף יד שלנו היא חלון. כן, ממש לרצות לעשות עדים. שימו לב להפעלה שקורית בגרון, בואו ניקח עוד 2 נשימות כאלה. נהדר, נסגור את הפה, נשאיר את אותה הפעלה של הגרון כשהנשימה היא רק דרך האף. וגם אם זה לא כל כך ברור איך נושמים בנשימות האלה, נשימות אוג'אי, זה ממש בסדר, אנחנו עם התרגולים נבין יותר ויותר איך לנשום בצורה הזו. אז נמשיכו באמת לנסות לנשום דרך האף, הפה סגור, הפעלה של הגרון כאילו אנחנו עושים עדים על חלון. ונתחיל לסובב את הכתפיים לאחור, להתחיל להזיז, להניע. גם לכיוון השני. כן, והנשימה שלנו היא העוגן שלנו, אז כן חשוב לנו להבין איך נרצה לנשום כאן בתרגול, ופשוט לשים לב, קודם כל הנשימה היא זו שמובילה את התנועה, ולא להפך. אנחנו יכולים לקחת את זה גם ליום יום שלנו. קודם לנשום, אחרי זה לזוז. נעצור, נסובב את הראש חצאי סיבובים מצד לצד בעדינות. אם מתאים נשלים לסיבוב מלא. אם יש איזושהי רגישות בצוואר, יישארו בחצאי סיבובים.
אם השלמנו לסיבוב מלא, גם לכיוון השני. נהדר, וחזרה למרכז. אני מניחה את הידיים שלי מאחורי הגב ודורכת עם כפות הרגליים על המזרן. נפיל את הברכיים מצד לצד, שימו לב שהמרחק בין כפות הרגליים הוא ממש כמו רוחב המזרן. אני יכולה ממש ככה להניח את הרגליים, לנתק את הצד השמאלי של הישבן, ואותו דבר צד שני. נחזור חזרה למרכז, נשב שוב בישיבה מזרחית, הפעם נסכל את הרגליים עם איך שפחות נוח לנו, כן? נחליף בין הצדדים. נשלב אצבעות כפות ידיים ונפנה את פנים כף היד למעלה לכיוון התקרה. כמו מתיחת בוקר, נמתח הצידה ימינה, נשקע עם עצמות הישבן מטה. ננשום כאן. צד שני דרך המרכז, שמאלה הצידה. חיוך. קשב לנשימה. ולאט לאט נחזור חזרה למרכז. נשלב אצבעות כפות ידיים, אני משאירה את שורש כף היד צמודה על כף היד השנייה, ומכאן נסובב. מעניין אם שומעים את כל הרשרושים שיוצאים מכפות הידיים שלי עכשיו, אולי גם לכם. גם לכיוון השני. יופי. נהדר, נשחרר את הידיים, בואו קצת נשקשק וננער את הזרועות. את הכתפיים. ניקח כאן 5 נשימות. תרגישו בנוח להוציא איזושהי הנחת רווחה כזאת. ולאחריה נחזור אל נשימות אוג'אי, נשימה דרך האף, פנימה והחוצה. לאט לאט נעבור לעמידת 6, רק כמעבר. נפרוס אצבעות כפות ידיים היטב, ננתק ברכיים לכלב מביט למטה. אז ממש תנועה חופשית, אפשר לכופף ברך ברך. להזיז את הראש מצד לצד, ימינה ושמאלה. נרים עקבים גבוהים, נכופף ברכיים, ניקח את הבטן לכיוון הירכיים, ממש למתוח, לדחוף עם הידיים את המזרן, לשחרר את הראש. נרים עקבים גבוהים, נתקדם קדימה לכיוון כפות הידיים, פיסוק קטן כמו רוחב המותניים. נכופף את ברך ימין, נניח את כף יד שמאל על המזרן, מקבילה אל הפנים. ננתק את יד ימין למעלה לכיוון התקרה, מבט אל כף היד הימנית. צד שני, נמתח את רגל ימין, נניח את כף יד ימין על המזרן. נכופף את ברך שמאל ונרים את יד שמאל למעלה, מבט על כף היד השמאלית. וגם אם השתי הרגליים כפופות זה ממש בסדר, כן? פשוט את הרגל השנייה, כרגע זה שמאל, תכופפו קצת יותר. ולאט לאט חזרה עם יד שמאל, בגב עגול נדחוף עם כפות הרגליים את המזרן, ברכיים כפופות, ולאט לאט נעבור לעמידה. נכופף קצת את הברכיים, נניח את כפות הידיים מעל הקו של הברכיים. עם השאיפה נשוויץ עם הישבן, נקשיט את הגב, נפתח כתפיים, נרים את המבט למעלה. נוציא אוויר הפוך. נעגל את הגב מלמטה למעלה ונשחרר את הראש. ורגליים כל הזמן נשארות יציבות על האדמה.
שאיפה להקשיב, לפתוח, להרים את המבט, להוציא אוויר, להגיע את הגב, לשחרר את הראש. פעם אחרונה, שאיפה. ונשיפה להוציא אוויר, להגיע את הגב, ראש משוחרר. לאט לאט נדחוף שוב עם הרגליים את המזרן ונעלה לעמידה. נשלב אצבעות כפות ידיים מאחורי הגב, נמתח את הזרועות. קצת לכופף את הברכיים, מיקרובן. חזה פתוח, להרים את המבט. בהוצאת אוויר נניח את הבטן על היריחיים וניקח את הידיים מעל ומעבר לראש. כמה שאפשר. אפשר קצת להזיז את האגן מצד לצד. כן, בעזרת הרגליים אני קצת מכופפת יותר את ברך ימין, קצת יותר את שמאל. ומכאן נשחרר את הידיים חזרה על המזרן, נצעד אחורה לפלנק, נשאר בפלנק. אז שימו לב שהגוף לא שוקע, האגן לא שוקע למטה, והוא לא יותר מדי גבוה למעלה. לנשום כאן. האם גם כאן אפשר לחייך קצת? מעניין. נהדר, ומכאן נרים את האגן גבוה למעלה, חזרה אל כלב מביט למטה. נביא את ברך ימין קדימה בין כפות הידיים לתנוחת היונה. אני מנסה לקחת את שוק ימין קצת יותר שמאלה הצידה, אז השוק שלי לא ממש מתחת לירח. רגל שמאל ישרה מאחור, שאיפה גב ארוך, ונשיפה מצח על המזרן או על כפות הידיים. ניקח כאן 5 נשימות גם, כן? 5 נשימות דרך האף, פנימה והחוצה. אפשר קצת להזיז את האגן מצד לצד. אני אוהבת את הנדנודים האלה, לנענע את הגוף ככה בבוקר, ככה לשחרר. ובשאיפה לאט לאט נדחוף עם כפות הידיים חזרה את המזרן. נשלח את רגל ימין שוב לפלנק. נשארנו בפלנק, נשמנו. 1, 2, אם צריך תניחו ברכיים. 3, 4, 5, נרים את האגן גבוה למעלה לכלב מביט למטה. צד שני, הביאו את ברך שמאל קדימה לתנוחת היונה. שאיפה גב ארוך, ונשיפה, נניח את המצח על המזרן או על כפות הידיים. שוב אפשר לעשות את אותו דבר, את הנענועים האלה, נדנודים כאלה מצד לצד. שכחתי את המילה המדויקת למה שאנחנו עושים כרגע. לנענע, לשקשק, בדיוק, המילה שקשוק. ולאט לאט שוב ננתק את המצח, ניישר את הגב, נשלח את רגל שמאל אחורה אל כלב מביט מטה חזרה. כן, ישירות אל כלב מביט למטה. עם השאיפה פלנק, עם הנשיפה כלב מביט מטה. שאיפה פנימה פלנק, נוציא אוויר, כלב מביט מטה. עוד פעם אחת, שאיפה, פלנק, נשיפה על כלב מביט מטה. הרבה שואלים אותי איך אני יודעת מה המרחק בין כפות הידיים לכפות הרגליים שלי בתנוחה הזו, בכלב מביט מטה. אז דרך פלנק באמת, אני יכולה לראות כשאני עוברת לפלנק רק עם האגן, כפות הידיים שלי מתחת לקו של הכתפיים, ואז אני יודעת שאני במרחק הנכון. נרים עקבים גבוהים, נתקדם בצעדים קטנים קדימה. שאיפה, ליישר את הגב, נקביל פה לגוף עליון למזרן. להוציא אוויר, כפיפה מלאה, נשחרר את הראש מטה. נשלב אצבעות כפות ידיים מאחורי הגב, נכופף את הרגליים, נמתח את הידיים, ידיים רוצות להגיע מעל ומעבר לראש. ומכאן נשחרר את הידיים, אז אנחנו בפיסוק. אצבעות כפות הרגליים פונות אל הצדדים, כובסת מלאסנה. הביאו את כפות הידיים אל מרכז החזה, עם העקבים כאן באוויר, זה בסדר. כן, תנסו אפילו לשבת על הגבעה, שוב על כרית, על ספרים,
או להישאר כאן גב ארוך. המרפקים בעדינות ידחפו קצת את הירכיים החוצה. לנשום כאן. ניקח עוד 2 נשימות. ולאט לאט אני נעזרת בידיים. אני מניחה את כפות הידיים מאחורי הגב, נתיישב ונצמיד כפות רגליים כף אל כף. ידיים אוחזות את הקרסוליים, ובגב ארוך כפיפה לפנים קדימה. כן, שימו לב לא לעגל או לסגור, לשמור על הגב ארוך, חזה פתוח. מכאן לאט לאט ניישר את הגב. Happy Baby Pose. לתפוס עם כפות הידיים את חוץ כפות הרגליים משני הצדדים, אפשר גם מאחורי הירכיים אם אתם לא מגיעות ומגיעים אל כפות הרגליים. נתנדנד מצד לצד, ימינה ושמאלה, פלקס בכפות הרגליים. ומכאן נדרוך עם כפות הרגליים קדימה על המזרן, ידיים לצידי הגוף, פיסוק קטן. שאיפה לנתק את הישבן למעלה לחצי גשר, קצות האצבעות של כפות הידיים שלי יכולות ממש להגיע לקצה של כפות הרגליים. לא צריכה לתפוס, אלא רק להרגיש שהגעתי. אולי לשלב אצבעות כפות ידיים מאחורי הגב ולנסות לקרב עוד קצת את השכמות. מתוך הדחיפה של כפות הרגליים הישבן בעצם מתנתק, ובנשיפה נשחרר את שילוב כפות הידיים ונחזור חזרה חוליה אחרי חוליה למזרן. פעם נוספת, שאיפה מתוך הדחיפה של כפות הרגליים הישבן מתנתק, שימו לב שהברכיים לא קורסות, יוצאות החוצה. אולי לשלב אצבעות כפות ידיים מאחורי הגב, למתוח. נשחרר את שילוב כפות הידיים, נחזור חזרה חוליה אחרי חוליה. בואו נעשה את זה פעם אחרונה. שאיפה. להמשיך לנשום 5 נשימות. אולי לשלב אצבעות כפות ידיים מאחורי הגב. נשחרר את שילוב כפות הידיים ונחזור חזרה חוליה אחרי חוליה אל המזרן. נחבק את הברכיים אלינו, נתנדנד מצד לצד. אפשר קצת גלגולים אחורה קדימה כמו מסאז' כזה לעמוד השדרה. נניח את הברכיים בצד שמאל, נפרוס את יד ימין ימינה, נפנה את המבט מעבר לכתף ימין. צד שני אותו דבר, שמאלה. ולאט לאט נחזור חזרה למרכז. אז אנחנו נסתדר שיהיה לנו כמה שיותר נוח ונעים בשכיבה על הגב. אני מפזרת את השיער, שיהיה לי נעים ונוח. אם יש לכם עוד כמה דקות, אז אתם ממש מוזמנות ומוזמנים לתרגל עוד איזושהי תנוחה שאתם אוהבות או אוהבים. ואם אפשר, אז שחררו על הגב, שחררו את הידיים במרחק, ותהנו מהשווסנה שלכם מההרפאיה. תודה שהצטרפתם אליי, ניפגש בשבוע הבא.